בזמן המלחמה, מלחמת חרבות ברזל, ראינו את המכיניסטים הראשונים להתנדב יחד עם הקרן הקיימת, להיות מובילים בתחום העשייה. זה מבחינתי מנהיגות ורצון לתרום גם בזמן שגרה ובטח בזמן חירום. זה חלק מהיהודים של המכיניסטים, איך לתרום ולהיות מנהיגים. רוח אמיתית של עשייה, פשוט כיף, תענוג. הן מביאות את עצמן, וזה פשוט מדהים. חד משמעית, הן מחזיקות לנו את בית הספר, זה ברור לי. בלעדיהן לא יכולנו לעבור את זה. בכל שהמשימה יותר, יש לה פחות קונים, ככה כנראה יותר חשובה. ואנחנו, איפה שצריך להיות אותה, אנחנו אומרים, הננו ואנחנו באים. בשבע השנים האחרונות יש לנו שותף אסטרטגי הכי משמעותי בתוך הסיפור, וזה קק"ל. אנחנו עובדים ביחד, בשגרה, מתכננים ומבצעים. אין לי מילים לתאר עד כמה הדבר הזה דוחף את כלל עולם המכינות קדימה, לעוד עשייה, לעוד התנדבות. נוכחתי וראיתי ונפגשתי עם בוגרי המכינות, את הקצינים, את החיילים הנהדרים. ראינו את התרומה שלהם, ראינו שאין הבדל במלחמה בין שמאל לבין ימין, בין דתי לבין חילוני, בין מתנחל לבין קיבוצניק. כולם מדברים על הנוער, שזה נוער שאולי הוא נוער מפונק, נוער שלא יודע לתת, ואנחנו דווקא בתקופה הזאת ראינו שהנוער הזה, נוער המכינות בוודאי, הוא נוער חשוב, מנהיג, שנותן ולא מתפנק, והוא ראשון לתת לעם שלנו ולהתאחד ולהיות בשדה הקרב ראשון. ולכן זה מאוד מאוד מרגש אותי. תודה ענקית לכם, השותפים שלנו. אנחנו גאים לעבוד איתכם, אנחנו שמחים לעבוד איתכם, ואנחנו רוצים להמשיך ביחד קדימה לעוד אופקים חדשים וגדולים.